שלום, היום אני אספר לכם על פרח שנקרא הורנביל, השייך לקטגוריה לאנשים הסובלים מחוסר ודאות. הפרח מאפיין אנשים עם עייפות מנטלית. הורנביל פרח למוטיבציה. הפרח נותן לצאת מהשגרה. הפרח מתאים לאנשים שקמים עייפים בבוקר יותר משהלכו לישון. עייפים מחיי השגרה. הפרח מתאים לפעילות מנטלית, עייפות מנטלית. הפרח מזרים אנרגיה למימוש רצונות, טוב לצ'קרת הגרון, עוזר לחילוף החומרים ולתפעול בלוטת התריס. מתאים מאוד לאסתמה ולאלרגיה. עובד על חסימות רגשית. ברגע שצ'קרת הגרון חסומה, אנו מתנתקים מהראש. ראש מנותק מביא לעייפות מנטלית, כי לא מקבל חמצן. הורנביל בעל שימוש נרחב, נותן לנו ללכת, מתאים לעייפות נפשית יותר מפיזית.